יהיה מאוד סרטון חדש, והיום אנחנו משחקים רובלוקס עם חבר שלי יאנה, תגיד שלום. שלום. אנחנו משחקים במשחק של שף מאוד מפורסם, ואתם תראו בהמשך, ואנחנו צריכים לקוות שנמצא באותה קבוצה וננצח. נכון, אסור להיות מודחים. יאללה, בואו ניכנס, יאנה איתה באה, בואו נקופץ, יאנה. אנחנו ניכנס עכשיו, בואו יאללה, נכנסתי, יאנה בואו להגיד, יאנה תעמוד עליי אולי זה ייתן לי את המזל. זהו, אנחנו מתחילים במשחק. אוקיי. בואו נקווה שנהיה ביחד. ליה, לך לצד האדום. אוקיי? בואו לפה. רגע, בואו. סליחה, תעמוד על זה וייתן לך להיות באדום. אני אעמוד על אחד. יאללה, בואו נקווה. המשחק הזה פשוט של גורדון רמזי. השף רמזי ייתן לנו לעבוד במטבח. אנחנו נצטרך להכין כל מיני מאכלים. Here we go head to head against the greatest chefs on Roblox. I'll start by splitting you into two teams. אז אתם עומדים לראות. טוב, זה שתי קבוצות אחד נגד השני. בואו נראה. These are your teams. Don't get too comfortable. יצאתי נגד האנשים. To pre-service, your opportunity to demonstrate your culinary skills. This task is all about... אתה לא נפסל בשום פנים ואופן, מקודם זה היה שהפסדת. אוקיי. יאללה, אני... עוד 2 דקות. מה זה, איפה זה? טוב, בוא הוא רוצה משהו אחר, יאני. הוא רוצה משהו אחר. רגע. אוי, וואי, כמה מדברים. אופה ואופה. לא, זה עומד להיות ארוך. טוב, אני חייב לחתוך פה מהר. גם אני חותך. בוא נחתוך את האוניון שלנו. מה, הוא ביקש נחמד? הוא לא ביקש אוניון. לא, לכל אחד זה מנה אחרת. עכשיו, לחם אני צריך לחתוך. מהר, אני צריך ללכת, זה לערבב בלנד. לא. מה זה? אני צריך לטחון, אני צריך... גם אני בלנדר. אני צריך בלנדר. שמתי את זה כבר בבלנדר. בלנדר, יש לי הודעה. אני רק אומרת, אתה צריך להוציא את זה שזה... No. אוי לא! יאנה, הוצאתי את זה שלא שזה... יאנה, אם אתה היית אומר לי את זה. יאנה, איך אני מסובב את זה? עם העכבר. לא, תתקעו לי. You're so slow, it's unbelievable. מחשב. וואי, תקשיב. גורדון רמזי הוא מדבר עליי לא כזה יפה. הוא אומר לי, למה אתה כזה איתי? סיימתי, יאנה, באמת למה אתה כזה איתי? יש, גם אני סיימתי. אני לוחץ על הפעמון? אני מגיש לו. יש, אני לוקח נקודות, יאנה, לקחתי נקודות. איפה יש נקודות? יש בספסל, יאנה. הנה, לא. אתם לוקחים לי כל הזמן. אחי, לקחתי ספסל. Scores on the doors. עליתי רנק. The winning team is 100%. the אני red לא team. אקדח, כי אני היחיד שסיימתי. אני גם סיימתי, יאנה. לא, אני היחיד שסיים מהקבוצה שלי. אני אצלנו. יואו, יאנה, איזה זה כל אחד מודח מקבוצה אחרת? זה לא אני מהקבוצות. מבלו זה? לא, אין סיכוי. אוקיי, אני לא... יש לנו מודח, דברו איתי בלוטו, לוטו. אנחנו חייבים לזכות. תקשיבו, זה עומד Don't let the door hit you on the way out. מטורף. ואם לא נספיק נעשה חלק 2. כן, ואולי גם אם כן נספיק, עדיין נעשה לזה נראה לי חלק 2. עומד להיות מה מגניב, הולך או להיות. דברים אחרים. נעשה חלק 2. מה זה? תלך יאני, תלך לי! אומייגד, לא, אסור שיחתכו אותך. אני צריך לברוח. מה זה יאני, אני רק מת. אני צריך שיחתכו אותי?
מה לא יודע? לא הבנתי. אחי, אתם יכולים להגיד מה זה הבאג הזה? זה לא אני, זה הדבר. תקראו אותך או משהו? זה לא אני, זה הזיאני. לא חותכים אותי, יש. חי. אני לא יודע מי אני. לא! אני מת. גם אני. מה, אנחנו מודחים עכשיו? יכול להיות. אומייגאד. מה, נשאר עוד מישהו אחד. תהרגו אותו. תהרגו אותו. כן, תהרגו. תהרוג חביבי, אתה בית השמנה, תהרוג אותו. אוי, לא. הוא לא נהרג. נו. איך הוא מוביל כל כך טוב את השיטה? איך הוא בורח לו ככה? וואו. אחי, הבן אדם הזה. יש, אף אחד לא מודח. איך אתה יודע? כי... Go and rest until it's time for the next round. Go and reset. לנוח, רסט, לנוח. יאללה נחים חברים. יש לנו 5 שניות לנוח. 5 שניות? מה זה This is אחר? business. You're not just churning dishes out. You're performing Okay. a symphony. Juggle Okay. multiple orders, יאללה, כל אחד hit the מקבל precision, עוד מנה. and keep יאללה. פעם יהיה לנו, בוא נראה כמה. 3.5 דקות. או זה לא הרבה זמן. אוקיי, יש לנו 3.5 דקות ואנחנו מסיים את הסרטון גם. מה זה? לאן אני הולך? יש לי באג ינאי. זה לא מראה לי לאן ללכת. לא, כי עברנו שלב, וגם לי לא הראה. עכשיו זה לא יראה לנו, זה כותב לך למעלה לאן ללכת. צ'ופ, לחתוך, אתה מבין? טוב, אני מחתכי. מהר, את הלחם. חתכי, יופי. ינאי, אתה יכול להגיד לי מה הדבר הראשון שצריך לחתוך את הדבר הראשון? זה כתוב לך למעלה. מה זה מראה לי? מה זה ינאי? זה לא נותן לי. לא יודע. מה אני עושה אבל? תקשיב למה זה, 3.5 דקות. כי יש 2 מנות. ינאי, אבל איך אני אמורה לעשות את זה בכלל? ינאי, זה לא נותן לי אפילו לחתוך. ינאי, מה אני עושה? תלמד אותי. איך אני... מה אני עושה את השלב ראשון על ידי ינאי? בוא. תגיד לי. ליה, זה כתוב לך למעלה. זה לא אומר לי כלום. You're about as slow as my grandma, and she's dead. לקחתי. וואי, לא, זה לא טוב לי. אולי שכחתי משהו לקלוס. מה זה הבאג הזה? לא שכחתי כלום. הנה יש לי באג. מה אני הולך להגיש? ויש לי 2 מנות. זה 2 מנות, זה הרבה יותר קשה. טוב ינאי, אני כנראה אמות כי יש לי כנראה באג וזה לא נותן לי לעשות כלום. טוב, תקווה שלא תודח. אני ברור שאני יודע, אחי ינאי. לא, פשוט אתה, תלחץ על אנשים אחרים. אני יכול להיות... ינאי, תלחץ גם על איש אחר, סבבה? כן. בוא נלחץ על אותו איש. על הבת, תוריד את התחילת הזאת של איתי פה. ליאם, נראה לי אנחנו לא יכולים, כי אנחנו לא באותה קבוצה. טוב, די, את השני אני לא מסיים את השני. לא נצליח. נשאר לי עוד דקה, ואני רק בלחתוך, ויש לי עוד מלא שלבים. עכשיו לחתוך גם בצל. יש לנו 3 מנות, ינאי. רון. 3? כן. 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 אנחנו לא נמצאים מזה. ינאי, פשוט כל אחד נלחץ על אחד אחר, ונקווה לא לדבר. רק בוא נלחץ על אותו בן אדם. כן. קו ווופ, אופי. מהר מיקס, אני צריך להרבב הכל, נו מהר. טוב די, אני לא מספיק.
יש לי אישה, צריך להדיח אותה. טוב, זהו, הפתעתי. יוני, יש לי אישה שצריך להדיח אותה. But only one team can win. אוקיי. The winning team is אותי זה לא מעיף. the red team. איך אני מעיף את זה, יוני? אתה איתי? עברת לקבוצה שלי. מה? זה למה לא הצלחתי. טוב, רגע. אני לא מצביע לך. בוא נצביע על האישה שלנו. מה? ליה ואני? למה כולם מצביעים לי? תצביעו לליה. יש, יאללה, היא נשבע. תיקו, נופי. תיקו. It's time to leave. טוב, יאללה, ביי, זה הוא חלק א' ותכף יהיה חלק ב', יאללה.